איך הסתיו מייבש את דרכי הנשימה שלנו, את האור, וגורם לנו לכאבים בגוף, ומה המדע יכול להגיד על זה? הסתיו הגיע, ולפי הרפואה ההודית העתיקה, הסתיו הזה מייבש את הצמחים, את הנחלים והמעיינות, את האדמה, ובעיקר את הגוף שלנו. ויובש הזה גורם לו, לגוף שלנו, לצרות. הוא גורם לדרכי הנשימה להתייבש, לאנשים לחטוף שיעול וכאבי גרון יבשים. היובש גורם לשיער ולאור שלנו להתייבש ולהיסדק. והוא גורם לכאבים בשרירים, במערכת העיכול, בבטן ובמפרקים. בגלל שהשכבה השומנית של מערכת העצבים שלנו מתייבשת. והעצבים הופכים לרגישים. כל זה לפי הרפואה ההודית העתיקה, כן? אולי מסקרן אתכם לדעת איך זה יכול להתחבר למדע. היי, אני אליהו בוגר. אני מומחה לתזונה עונתית לפי הרפואה ההודית העתיקה. אני לא רופא ואני לא דיאטן. יש לי רק 12 שנה וניסיון עם מאות תהליכי ייעוץ. אז תראו, במשך כל הקיץ השמש מחממת ומייבשת את הגוף שלנו. ואז באות הרוחות של הסתיו, שכמו שאנחנו יודעים, רוח יודעת לייבש מצוין את הכביסה שלנו. והרוחות האלה מייבשות עוד יותר את הלחות הטבעית שיש לנו מגוף. ולא, יובש זה לא רק מחסור במים. זה בעיקר מחסור בחומרי סיכוך והגנה בגוף. ובגלל זה, גם אחרי שמתחילים הגשמים, לוקח איזה חודשיים עד שזה עובר. בערך עד שמתחילים לראות ירוק בחוץ. אז מה זה בכלל הליכה והלחות האלה? זה לא איזה שטות רוחניקית? שואלים אותי כל הזמן. אפשר אולי להקביל את זה ברפואה המערבית, ואני אומר בעדינות, אולי, אם יש בקהל מדענית או איזה מדען שרוצים להרים את הכפפה, דברו איתי. אפשר אולי להקביל ברפואה המערבית את הלחות הזאת, אחד, למולקולת המוצין, מהמילה מוקוס, לך. מוצין זה חומר דמוי ג'ל, שהתפקיד שלו הוא לסכך ולהגן על דרכי הנשימה שלנו, מערכת העיכול, אברי הרבייה ואולי גם השרירים. שתיים, למולקולת הלובריצין, מהמילה לובריקיישן, סיכוך. לובריצין זה חומר שנמצא בתוך המפרקים והתפקיד שלו לסכך ולהגן על המפרקים. 3. למבנה המיילין, שהוא מבנה שומני שמגן על העצבים שלנו ועל הנוירונים שבמוח. אגב, אם אתם ביוטיוב תעשו סאבסקרייב בשביל להמשיך להיות איתי. לפי הרפואה ההודית העתיקה, הגוף בכל מקרה מייצר כל הזמן את הלחות הזאת. הוא חייב אותה בשביל להגן על עצמו ועל המקומות הרגישים הללו. אבל מה? יש קאץ'. אפשר לעזור לגוף לייצר את חומרי הסיכוך האלה, וככה לעזור לו להגן על עצמו עכשיו נגד היובש. ואפשר להפריע לו. כאן נלמד מה גורם למה. נשמע לכם מעניין? הצטרפו לקבוצה תזונה עונתית בפייסבוק.